בבקשה. תורידי אותה. הוא לא ירד לי. לא, כי עכשיו עשית טרנינג. לא, הוא יורד בטרנינג. לא. לא, בטרנינג הוא לא זז. שהוא לומד לא. אלא אם כן, את חוזרת בדיוק על אותה פעולה, ואז הוא זוכר את זה. אה, טוב, אז אני אעשה עכשיו עוד פעם. שהוא אמור לרדת, אני חושב שזה לא עובד לי. הוא רק לומד, עכשיו. הופה! עכשיו תורידי אותו ושאיר אותו לבד. הפקתי אותו. יכולה? תשאיר אותו למטה? אולי זה חוזר לבד, אז תתעצבי. בבקשה. אייפד, למקים, מקינדלים, שושיבות. וציפקה. עם ציפקה. אפשר להשאיר את זה למטה. כן, עוד שנייה זה, אבל אני נראה לי ש... שהוא יורד או משהו. זה לא אמור להיות לך.